שלום, אנחנו פה עם ג'ורג' בעל הבית. ג'ורג', למה קנית משאבת חום? מה קרה? תראה, תמיד קר לי בבית, ויש לי תנור סולר הרבה שנים, והתקנו מזגנים, ומזגנים לא עובדים על כל הבית, כי אי אפשר לשים במזגן, אין אפשרות להתקין מזגן בבית של קומות, כי הבית לא תוכננה למזגנים. אז שמנו מזגן בסלון, וזה לא מספיק, אני רוצה שהבית יקרן כל השנה וכל מקום. עכשיו, אז עשיתי חקר, הרבה חברות, אז צלצלתי לחברה של חנתן, וראיתי שבן אדם מקצועי שהמליץ לי, וכשאמרתי שאני רוצה ללכת על מוצר אחר, הוא אמר, אין בעיה, גם זה עובד. הוא היה אמין, המילים שלו היה אמיתיות, הוא לא רצה לשכנע בכוח ולמכור לי. הוא אמר לי, אתה תחליט לבד אם אתה חושב שזה בסדר. ובדקתי, וגם התנור המכונה שהוא הביא לי זה מחברה ידועה, שהספק הוא ידוע ואמין. אז החלטתי שזה הדרך הנכון לעשות את זה. טוב, אנחנו נהיה עוד בקשר. אנחנו מאחלים לך בהצלחה, שיהיה בית חם ונעים, חורף טוב. תודה רבה. כמובן, כל תקלה אפשר להתקשר אלינו. תודה.